מקדישים את השיעור לעילוי נשמותיהם, וכעת אפשר לגשת לענייננו, לעניין השיעור. אז השיעור הזה בעצם נביא שתי דוגמאות, שתיים או שלוש דוגמאות, שההגדרה של אותה פעולה, כאשר אנחנו מסתכלים בצורה רחבה על כמה וכמה ממקצועות התורה, אנחנו רואים למשל לגבי, בעיקר לגבי מלאכת כותב, שמה שנקרא כתב לגבי גט, זה לא בהכרח נקרא כתב לגבי שבת, ויש גם את החוט השלישי שלא במהרה ינתק, כתיבת ספר תורה, תפילין ומזוזות, כתיבת סתם. יש כמה פעמים שהתורה כותבת לכתוב, משתמשת בפועל כתב, וכתב לה ספר כריתות, וכתבתם על מזוזות ביתך. אנחנו יודעים שאחת מלמתת מלאכות שבת זה מלאכת כותב, לאחרונה בדף היומי עסקו במלאכה הזאת. אז אנחנו נראה כמה דוגמאות שאנחנו צריכים להסתכל על כל, בכל זווית צריך להסתכל עם המשקפיים המיוחדות שלה. וכאשר מדברים על כתב לגבי שבת, זה לא אומר שזה כתב לגבי גט וכן להפך. אז אחרי כל ההקדמות נלך ישר לדוגמאות. הרמ"א פוסק בהלכות הלכות כתיבת הגט, שולחן ערוך אבן העזר, מקום מספר 1, סימן קוף קף ג', כותב הרמ"א, ולכתחילה יכתוב הסופר בידו הימנית, ואם הוא ייתר יד, יכתוב בשמאלו. והוא כותב בסוגריים, המקור מצאתי כתוב בתיקון ישן. כלומר שכאשר הסופר, ספרא דדיינא, סופר בית הדין, כאשר הוא בא לכתוב את הגט, אז הוא צריך לכתוב לכתחילה בידו הימנית, ולא בידו השמאלית, אלא אם כן הוא ייתר יד, יכתוב בידו השמאלית, ולא בידו הימנית. הלשון הזאת של הרמ"א שלכתחילה יכתוב הסופר בידו הימנית, מה אתה למד מהלשון הזאת? שזה דין לכתחילה, אבל בדיעבד, אם יש לנו סופר שהוא ימני, וכתב ביד שמאל, למה? כי יכול להיות שיש לו ביד ימין איזשהו תחבושת, איזשהו גבס שמשביט את ידו, וזה המקצוע שלו, הסופר בבית הדין שכותב את הגטין. לצערנו, ידיו עמוסות עבודה, כי אנחנו יודעים שיש הרבה זוגות שמתגרשים, אז הוא לא רוצה לאבד את העבודה שלו, אז הוא אומר, אין בעיה, אני אבוא לבית הדין, ואני אכתוב את הגט ביד שמאל, אולי זה לא יהיה הגט, כן? בסופו של דבר הגט זה לא ספר תורה, זה לא תפילין, זה לא מזוזות ש... שספר תורה, אנחנו פותחים את זה ומתגאים בכתב הנאה, כן? גט זה שטר שפועל חלות, חלות של גירושין, ולאחר מכן, למיטב ידיעתי, אחרי שהאישה מגורשת... הוא לא נשמר היום. הוא לא נשמר, קוראים את הגט. הגט נקרא, ונותנים לאישה המתגרשת, נותנים לה שטר אישור מבית הדין שהיא בעצם מגורשת, ואז עם השטר הזה היא יכולה ללכת, וכאשר היא תרצה להתחתן פעם נוספת, אז היא תראה לרשם הנישואין את האישור של בית הדין, היא לא מראה את הגט, כן, ולמה הגט לא נשמר היום? אי אפשר לערער על החתימות, לבטל את הגט. נכון, שלא יבוא אחר כך, יבוא איזה מישהו ויגיד, רגע, אבל לא כתבו את השם בצורה נכונה, אבל לא כתבו את המקום בצורה נכונה, ופה פתאום יש דיבוק באותיות, ופה שיבוא מישהו ופתאום, יראה את הגט לאחר 10 שנים, אחרי שהאישה כבר התחתנה פעם נוספת, והולידה ילדים, ופתאום יגיד, רגע, רגע, יש פה בעיה בגט, ואם יש בעיה בגט, אז הילדים הם ספק ממזרים, לא רוצים להיכנס לסרטים הללו, ולכן... למה, לא עשו את זה לפני 1,000 שנים, למה רק עכשיו? זה לא טענה. אני לא יודע מה היו עושים לפני 1,000 שנים.
200 שנה, דבר חדש, למה לעשות את זה היום? לא יודע, אני באמת לא יודע. איני יודע, אבל ככה המנהג כיום. הכל פנים, משמע בלשון של הרמה, שלכתחילה יכתוב הסופר בידו הימנית, משמע שאם הוא יכתוב את הגט בידו השמאלית, זה גם טוב, זה גם בסדר, כי הרמ"א כותב להדיא ולכתחילה, משמע שזה דין לכתחילה, וזה לא מעכב. וככה באמת כותב על חלקת מחוקק, במקום מספר 2. משמע בדיעבד, כאשר הגט, אם כתב בשמאל, אף שאינו שולט בשתי ידיו. כלומר, משמע שאחד שהוא באמת ימני, ויד שמאל היא היד הקאה שלו, היד החלשה שלו, שכאשר הוא כותב ביד שמאל, זה לא הכתב הרגיל, זה שינוי באיכות הכתיבה, משמע שבדיעבד, הגט כשר, אף שאינו שולט בשתי ידיו. ופה שואל החלקת וחוקק ואומר, אף על גב זה לעניין שבת. כתב בשמאלו לאו כתבי, ובגמורה מדמגת לשבת לעניין כתב על גבי כתב. שואל החלקת וחוקק, הרי מי שכותב בשבת ביד שמאל, אני חושב שזו משנה מפורשת, שמי שכותב ביד שמאל בשבת, אז הוא פטור. הוא לא יהיה חייב קורבן חטאת אם זה היה בשוגג, ולא יהיה חייב סקילה אם זה היה בהתראה ועדים ובמזיד. הוא לא יהיה חייב, בגלל שזה לא, זה לא כתב. זה אמנם לא מותר לגמרי, אבל אתה רואה שזה לא דאורייתא. הכתב הזה בשבת, כאשר יהודי כותב ביד שמאל בשבת, זה לא כתב דאורייתא. ואם התורה כותבת לגבי גט בפרשת כי תצא וכתב לה ספר כריתות, אז צריך שיהיה כתב. ואם כתב ביד שמאל לא נחשב כתב, אז למה לגבי גט בדיעבד זה כשר? ככה שואל החלקת וחוקק. מתרץ החלקת וחוקק ואומר, אפשר לומר, אפשר לא אמר, דלב לכל מילה מדמינן לשבת. זה בשבת באינן מלאכת מחשבת, דומיה דמשכן. על כן כל שכתב כלאחר ידו או בשמאלו, לאו מלאכת מחשבת. אבל מכל מקום כתב מקרי לעניין גט. למד אותנו החלקת מחוקק דבר גדול מאוד. למד אותנו החלקת מחוקק שיש לחלק בין כתב של שבת לכתב של גט. בשבת לא מספיק שזה יהיה מוגדר ככתב, זה צריך להיות מוגדר ככתב מחשבת, שהרי בעצם כל למתת מלאכות נלמדים מהמשכן, ובמשכן כתוב מלאכת מחשבת, מלאכת מחשבת, אז למעלה זה צריך להיות מלאכת מחשבת. אז אדם שכותב ביד שמאל, זה לא הפשט שזה לא מלאכה בכלל, לא, זה מלאכה, אבל זה לא מלאכת מחשבת. ממילא בשבת יש לו פטור, כי זה לא מלאכת מחשבת, אבל בגט שלא צריך כתב של מלאכת מחשבת, צריך מלאכה של כותב, מי שכותב ביד שמאל, זה נקרא כותב. האם זה כותב של מלאכת מחשבת? לא. אבל זה כן כותב, זה כן נקרא כתב לגבי כתיבת גט. ולכן אומר החלקת מחוקק, קודם כל לימד אותנו החלקת מחוקק דבר גדול, שמה שיש לנו פטור בשבת, כאשר יהודי עושה מלאכה בשינוי, אז הוא לא חייב מהתורה. מאיפה הפטור הזה, מה המקור של הפטור הזה? כי זה לא מלאכת מחשבת, כי הוא עושה את זה בשינוי. כן, למה מי שעושה מלאכה בשינוי פטור? כי זה לא מלאכת מחשבת. ועוד אומר לך חלקת מחוקק, ממילא לגבי גט, מכיוון שלא צריך בגט מלאכת מחשבת, מספיק שזה יהיה בגדר מלאכה של כתב, של כתב לה, אז ממילא בגט זה כשר. אמנם לכתחילה צריך לכתוב ביד ימין, ביד החזקה שלו, אבל בדיעבד אם הוא כתב בדיעבד, אם הוא כתב ביד שמאל, הגט הזה יהיה גט כשר.
אגב, הבית שמואל, הבית שמואל, מה, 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 אני רואה שאתם, רבלק, לא שומעים אותך. למה בכלל עכשיו הם כותבים ביד שמאל שזה לא יהיה גט? מה זה משנה באיזה יד כותבים? למה בשבת? לא בשבת, באופן רגיל. לא, אני שואל, למה בשבת זה משנה אם אדם כותב ביד שמאל או ביד ימין? כי בשבת זה מלאכת מחשבת, כמו שאמרנו קודם, אז אולי. אבל בתם גט באמצע השם. אתה שואל, למה יש דין לכתחילה לכתוב ביד ימין בגט? כן. אז שאלה טובה, אחרי ש... בעצם השאלה היא שאלה מתבקשת, אחרי שהחלקת בחוקק הסביר לנו יפה, שבגט לא צריך מלאכת מחשבת, אז אם אלה, מה אכפת לך באיזה יד הוא יכתוב? שיכתוב ביד ימין, שיכתוב ביד שמאל, שיכתוב ברגל ימין, שיכתוב ברגל שמאל, שיכתוב עם הברפק, שיכתוב עם הפה, מה אכפת לך ואיך הוא כותב? כנראה, כי בסופו של דבר אנחנו... רוצים שגם גם בגט אנחנו רוצים שלכתחילה זו תהיה כתיבה תמה. רואים את זה בכמה מקומות נוספים שמשווים את דיני כתיבת האותיות של גט לדיני כתיבת האותיות של ספר תורה תפילין ומזוזות, וצריך כתיבה תמה ושלא ושהאותיות יהיו מוקפות גביל. ולכן אם מה צריך סרטוט, צריך גם סרטוט בגט, כן? צריך גם סרטוט. קשרים. מה? גם קשרים. כתרים. כתרים. קשרים, קשרים, לא? רגע, תגים, אני לא חושב שצריך בגט. לא מתייגים את השעטנז גט. יש כמה קשרים שעושים למעלה, נדמה לי. טוב. אז אם כן, לכן לכתחילה יכתוב ביד היפה שלו, ביד הנאה, ביד ש... תיצור את התוצאה הכי טובה, שלא אחר כך ניכנס לשאלות, אם תינוק דלא חכים ולא טפי, שהוא קורא את זה, לא קורא את זה, אז לכתחילה יכתוב ביד ימין. אבל בדיעבד, אם הוא כתב ביד שמאל ויצא לו כתיבה טובה, אז יהיה כשר. הבית שמואל, אגב, הבית שמואל מכניס פה את הנושא של ספר תורה תפילין ומזוזות. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה כזאת. מה היה הדין סופר ימני, שכותב ספר תורה ביד שמאל. האם הספר תורה זה יהיה ספר תורה כשר, או לא? למה לא? אז בפשטות היית אומר למה לא, כי דווקא בשבת שיש דין שמלאכת מחשבת, אבל בספר תורה שאין דין מלאכת מחשבת, אבל עם כל זה צריך לדעת שבאמת בספר תורה בתפילים ומזוזות, שם יש פוסקים שסופר ימני שכתב ביד שמאל, אז אפילו בדיעבד זה פסוק. אז אומר הבית שמואל, מוכח לכאורה שכתיבה ביד שמאל זה לא כתיבה בכלל. לא שזה לא מלאכת מחשבת, זה לא כתב בכלל. אבל הבית שמואל לא כל כך מתרץ, אבל בכל זאת הוא אומר, טוב, ספר תורה זה משהו אחר, שבת זה מלאכת מחשבת, לגבי גט, בדיעבד, זה נחשב. אגב, הבית שמואל באמת, אומר שזה יהיה, מה זה בדיעבד? בדיעבד, מה אתם מבינים? מה זה בדיעבד? מה המקרה של דיעבד? הוא כתב ביד שמאל. אז אתה מבין שבדיעבד, איפשהו כבר כתב ביד שמאל. אומר הבית שמואל, אם הוא כבר כתב ביד שמאל, אנחנו נבקש ממנו לכתוב עוד הפעם, ביד ימין, שיכתבו גט פעם נוספת. כן? אגב, ראיתי ש... ממש ראיתי בחדשות שלפני יום או יומיים הסתיימה איזה פרשת אי אגונה שהייתה, רבי יהודה ניסימי, שלום עליכם, הייתה אישה שהייתה אגונה במשך כמה שנים ובעלה לא רצה לגרש אותה, אז העבירו את התיק לדיין שמתמחה במקרים כאלה, ובאמת, בסופו של דבר, הוא היה בבית הסוהר בגלל שהוא היגן את אשתו, אז באיזשהו שלב הצליחו לשכנע אותו לתת גט, אבל אמר, בתנאי שהגט ניתן היום, ומשחררים אותי מבית הסוהר היום. אז כי... טוב. אז התחילו ככה, צריך עכשיו לתאם, שיהיה מושב דיינים, ושיחידת ה... הובלת האסירים של נחשון
תביא רכב, שתזמין אותו ותסיע אותו, וצריך להזמין את הסופר. בקיצור, התחיל מרוץ נגד השעון, וזה היה גם לחץ, כי כידוע לא כותבים גט בלילה. היה צריך להספיק לגמור את כתיבת גט עד השקיעה. אז היה לחץ בסופו של דבר ב-6:40, אז הגט ניתן, לא יודע אם אפשר לומר בשעה טובה ומוצלחת, אבל הגט ניתן, והאישה נחשבת כעת מגורשת, והפרשה הזאת הגיעה לסיומה. אז פה יכול להיות שאם בטעות הבעל כתב, לא הבעל, הסופר כתב ביד שמאל, וזה הגט היחיד שאנחנו יכולים לשחרר על ידו את האישה מהגינותה, כי מחר לך תדע איזה, על איזה, על איזה, איך הוא יקום בבוקר הבעל הזה, ועכשיו זה ההזדמנות. מה? איזה ג'וק ייכנס לו לראש, ועכשיו יש לך חלון הזדמנויות. אז פה אומר רבי שמואל, במוקום איגון יש להקל. אבל באופן שזה זוג נורמטיבי, שבאים להתגרש והתגלה שהסופר כתב ביד שמאל, אנחנו נגיד לו, אדוני, תכתוב גט חדש, ונבקש מהבעל לצוות מהסופר, הרי כתוב וכתב לה ספר כרטוט. על מי אנחנו, מי זה וכתב לה? הבעל. הבעל, והבעל לא עושה את זה, מי עושה את זה? הסופר. אז כנראה שהסופר צריך להיות השליח של הבעל. לכן הבעל ממנה אותו שליח, ובמקרה הזה, אם הוא כתב ביד שמאל, אז על הצד שגט ביד שמאל כשר, אז בעצם הסופר כבר סיים את השליחות שלו. אז עכשיו צריך מינוי שליחות חדש, שהבעל יגיד לסופר, אני מצווה אותך לכתוב עוד גט. או ש... אז ככה צריך לעשות. טוב, עכשיו, תם דבר מעניין, לפני שנגיע לדוגמה נוספת, בדף המקורות, במקור מספר 3, כתוב, באותו סימן בשולחן ערוך, כתוב, הכותב גט בשבת, או ביום הכיפורים, בשוגג, ונתנו לה, הרי זו מגורשת. כתבו וחתמו בזדון בו ביום, או ביום טוב. הדף לא ענה. מה, לא שומע? הדף לא ענה. הדף לא עלה? לא. לא, כי התמונה קפה. עכשיו כן. עכשיו התמונה זזה. לא, עוד לא. עוד פעם קפה. כתוב שזה לעשות דאבל קליק, to enter full screen mode. טוב, אז בינתיים אני אקרא את זה ואתם תעקבו אחריי. כי מבחינתי הדף נמצא לפניכם. על כל פנים, אותי אתם רואים? כן. התמונה קפואה, נו. אני זז, אתם רואים אותי? לא, לא, לא. טוב, אנסה עוד פעם אחת. זה לא יהיה. טוב, איני יודע. על כל פנים אני אקרא לכם מה שכתוב בשולחן ערוך, בשולחן ערוך, אבן העזר קוף קף ג' אתם שמים לב שאנחנו מתקדמים לאט לאט. כן? שאנחנו מתקדמים לאט לאט, פעם שעברה היינו בקוף תטווה, ועכשיו אנחנו בקוף קו ג' מקווה שעד סוף זמן אלו נגיע לסוף סוף זמן קיץ, נגיע לסוף שולחן ערוך אבן עזר. על כל פנים כותב השולחן ערוך, הכותב גט בשבת, או ביום הכיפורים, כן? הכותב גט בשבת או ביום הכיפורים בשוגג, ונתנו לה, הרי זו... מה אתה רואה עכשיו? כי עכשיו התמונה זזה, אולי תצליח להעלות את הדף. זה לא שייך התמונה זזה גם קודם, הצגה לא, בצגת לא עלתה. מה? לא משנה, טוב, רבותיי, בואו נתקדם. כל פעם אני לא אקריא, אני פשוט אסביר לכם מה שכתוב בשולחן ערוך. כתוב שם בשולחן ערוך, שמה קורה אם יש
יהודי שכותב גט בשבת או ביום טוב. מה הדין במקרה כזה? יהודי שכותב גט בשבת או ביום טוב או ביום הכיפורים. זה שאלה שלאחר שנתנו את הגט או לפני שנתנו את הגט? שאלה שאחרי שנתנו את הגט. אז למה שלא יהיה קשר? היא קיבלה גט. אז ככה, אז יש פה... אבל להגיד לא היה קשר, לא. טוב, אז יש פה שתי בעיות שצריך לשים אליהן לב. בעיה ראשונה... הדף עלה. הדף עלה, יופי. טוב, בשעה טובה ומוצלחת. הדף עלה, כן. אז תראו מה כותב השולחן ערוך במקום מספר 3. הכותב גט, רגע, יש לנו קצת רעשי רקע, נשתיק פה את הציבור. כן. אז הכותב גט בשבת או ביום הכיפורים בשוגג, הוא נתנו לארז ומגורשת. כתבו וחתמו בזדון בו ביום או ביום טוב ונתנו לה אינה מגורשת, שהרי העדים פסולים מן התורה. כתבו ביום טוב בזדון ונמסר לה בפני עדים כשרים, הרי זה גט פסול. אבל כתבו בזדון ביום הכיפורים ושבת, הרי זה בטל מדאורייתא. אתם צריכים להבין שלגבי גט, כמו שלגבי שבת, יש לנו חייב ופטור, וחייב הכוונה שזה חייב, שזה מלאכה מהתורה, ופטור הכוונה פטור אבל אסור, שזה אסור מדרבנן. לגבי גט, אם כתוב שהגט פסול, זה אומר שהוא פסול מדרבנן. אבל מדאורייתא הוא גט כשר. ואז האישה שהלכה והתחתנה על סמך גט, שמהתורה הוא כשר ומדרבנן הוא פסול, אם ניסית בדיעבד לא תצא. כי מדאורייתא הגט הזה כשר. אבל אם כתוב שהגט הזה בטל, המינוח הוא לא פסול, אלא המינוח הוא בטל, במקרה כזה זאת אומרת שאין פה גט בכלל, הגט הזה לא גט, הוא פסול מהתורה. אז עכשיו נחזור למקום מספר 3. מי שכותב גט בשבת, בזדון, בזדון במזיד, אז הוא בעצם מחלל שבת. ואם הוא עושה את זה בפרסי, אמנם השולחן ערוך לא כתב כאן בפרסיה, אבל צריך להכניס את זה. אם הוא עושה את זה בפרסיה, אז יש לנו כלל שמי שמחלל שבתות בפרסיה, יש לו דין של מומר. ומומר הוא פסול מלכתוב את הגט. זה כמו שגוי יכתוב גט. גוי יכול לכתוב גט. גוי לא יכול לכתוב גט, אפילו אם הבעל ממנה אותו שליח. למה? כי גוי הוא לא בפרשת שליחות, גוי לא בפרשת גיטין וקידושין, ולכן גוי לא כותב גט, ומומר יש לו דין של גוי. ולכן אם יש לנו יהודי שכתב בזדון ביום הכיפורים ושבת, הגט הזה בטל מדאורייתא. הגט הזה לא גט. אבל אם הוא כתב בשוגג, כן, אם הוא כתב בשוגג, אז במקרה כזה הוא לא נקרא מומר, כן? הוא מחלל שבת בשוגג, הוא לא ידע שזה אסור, הוא לא ידע שזה שבת. אז בכזה מקרה, הוא יהודי כשר, שאם הבעל מינה אותו שליח, או שהוא עצמו הבעל, אז ממילא הגט הזה יהיה גט כשר, כן? ונתנו לארז ומגורשת, אבל כתוב שם, כתבו וחתמו בזדון בו ביום או ביום טוב, ונתנו לה אינה מגורשת, שהרי העדים פסולים מן התורה. כתבו ביום טוב וזדון ונמסר לה בפני עדים כשרים, הרי זה גט פסול. אז אני אסביר למה. מי שמחלל ימים טובים, הוא לא נקרא מומר, רק מי שמחלל שבתות. כי שבת זה חיוב סקילה. ואילו יום טוב זה רק איסור לב, רק במרכאות, אבל זה פחות חמור משבת. אז מי שמחלל יום טוב בזדון, הוא לא נקרא מומר. אם הוא לא נקרא מומר, הוא עדיין יהודי שקשר לכתיבת גט. אז אם הוא כתבו ביום טוב בזדון, ונמסר לה בפני עדים כשרים, הרי זה גט פסול. למה? כי כשאנחנו מדברים על גט, הרי גט גם צריך שיחתמו עליו שני עדים. אם מדובר פה ששני עדים חתמו בו ביום, כלומר בחג או בשבת, אז זאת אומרת שהעדים האלה הללו, גם אם הם עשו את זה בשוגג, מכל מקום הם חייבים מלכות.
הם חייבים קורבן חטאת. הם נקראים, הם נקראים רשעים בגלל שהם עברו עבירה. הם צריכים כפרה. אז ממילא הם פסולים לעדות. ואם הם פסולים לעדות, אז כאילו שלגט הזה אין עדים. ואם לגט הזה אין עדים, אז אם, אם מוסרים את הגט רק היה ידי מסירה בלי ידי חתימה, הגט היה כשר. אבל גם לפי רבי אליעזר שידי מסירה קרת, מכל מקום, אם יש עדים פסולים, זה נקרא מזויף מתוכו, וזה פסול מדי רבנן. בקיצור, צריך, אנחנו צריכים להסתדר עם שתי סוגיות. סוגיה ראשונה, שהחילול שבת הזה לא ישווה את הסופר או את הבעל שכותב את הגט כמומר, ב' שהעדים יהיו עדים כשרים, ועדים שמחלל שבת בזדון, כן? עד שמחלל שבת בזדון, גם אם הוא לא עושה את זה בפרסיה, מכל מקום, סליחה, אני מקודם אמרתי שאם הוא עושה את זה בשוגג, אז הוא פסול לעדות. לא, זה טעות. אם העדים חתמו בשוגג, הם לא פסולים לעדות והגט כשר. אבל אם העדים חתמו בזדון, אפילו שזה לא היה בפרסיה, אפילו שזה היה ביום טוב, הם כבר נקראים רשעים, והם פסולים לעדות, ואם היה עדי מסירה, ממילא זה גט פסול מדרבנן, מדין מזויף מתוכו. כל פנים, כותב הפתחי תשובה, במקור מספר 4, עיין בספר רביד הזהב. האמת היא שפעם ראשונה שאני רואה שהפתחי תשובה מביא את הספר הזה. ספר רביד הזהב, פרשת כי תצא, שכתב, יש להסתפק עם כתב בשמאל, דפטור, אבל אסור, אולי דעה ופוסול ולא יבוטל. אם יש יהודי שכותב גט בשבת, במזיד, בפרסיה, ביד שמאל. מה הדין לגט הזה? מה הדין של הגט הזה? אני רואה שקפאתם. אתם שומעים אותי? אני נשמע? כן, שומעים. אוקיי, אוקיי. יש הפסקת חשמל. הפסקת חשמל איפה? נשמע כן, לא נראה. אוקיי. רואים את הרב, כן. הדף לא, יורדת מאשר. טוב, העיקר שאתם שומעים אותי, זה העיקר. כן, אני רואה שיש פה באמת בעיות, וזה יתחבר בהמשך. אז אומר רבית הזהב, אם יש יהודי שכותב את הגט בשבת, בפרסיה, בזדון, אבל הוא כותב ביד שמאל, אז אם אלה הוא לא חילל שבת, הוא חילל שבת מדי רבנן. אז אולי נקרא מומר מדי רבנן. ואז אם אלה הגט הזה רק פסול מדי רבנן, אז אם אלה לא גט בטל, גט יהיה פסול. זה באמת שאלה מעניינת. אחד שהוא... אחד שהוא מחלל שבתות בפרסיה, במלאכות דה רבנן. האם נקרא לו מומר דה רבונון, או שהוא לא מומר בכלל? איך להגדיר אותו? טוב, זו שאלה מעניינת. דוגמה נוספת, פה אנחנו מגיעים לסוגיה אחרת, דוגמה לחלק בין כתב של שבת לכתב של גט. אומרת הגמרא, במקור מספר 5, אני מקווה שדף המקורות נמצא לפניכם. לא. עוד לא עולה. עכשיו כן. יפה. אומרת הגמרא במקור מספר 5, תנו רבנן, וכתב ולא חקק. שכתוב בתורה וכתב לספר כריתות, דורשים חז"ל וכתב ולא חקק. הוא צריך לכתוב, אסור לו לחקוק, כן? לכתוב זה בעצם לקחת דיו, ולכתוב עם הדיו על הנייר, על ה... לא משנה, שיהיה, לא משנה, שיהיה עלה של זית, שיהיה קרן של פרה, שיכתוב על משהו. יש בזה קצת הלכות, על כל פנים על נייר, על קלף, אבל לא לחקוק, לא לקחת סכין ולחקוק. אומרת הגמרא, למימרא דחקיקה לאו כתיבה, אז אתה רוצה לומר של חקיקה, זה לא נקרא כתיבה? ורמינו עבד שיצא בכתב של גבי טבלה ופנקס יצא לחירות, אבל לא בכתב של גבי כיפה ואנדוכטרי.
הגמרא מביאה קושייה שרואים ש, שגם חקיקה זה נקרא כתיבה. אמר אולה, אמר רבי אלעזר, לא קשיא. עד החק תוכות, עד החק ירחות. אומרת הגמרא, יש לחלק בין חק תוכות לחק ירחות. חק ירחות נקרא כתיבה, חק תוכות לא נקרא כתיבה. מה זה חק תוכות ומה זה חק ירחות? חק תוכות זה אומר שאדם, למשל הוא לוקח פיסת עץ, יש היום אומנות שנקראת אומנות הגילוף. אדם לוקח פיסת עץ ומגלף. ובגילוף הוא בעצם, הוא למשל הוא רוצה לכתוב את האות א', אז איך הוא כותב את האות א' כאשר הוא מגלף? אז יש לו שתי אפשרויות. או לגלף את העץ שבין האותיות, בין חלקי האות. יש לך א', אז אתה בעצם חוקק, מגלף מבליט, את ה... מבליט את האותיות. כן, בסוף יצא שהאלף היא בולטת, כי כל האזור, כל המסביב לה, כלפי פנים וכלפי חוץ, גולף. ואז יש לך אלף בולטת, זה נקרא חק תוכות, את התוך של האות חקקת, ואז בעצם האלף נעשית מעליה, אתה בעצם לא עשית שום מעשה באות עצמה, מסביב, זה כמו תעשה ולא מן העשוי כזה. זה חק תוכות, וחק תוכות זה לא נקרא כתיבה. ולכן על זה הגמרא כתבה וכתב ולא וחקק. אבל חק ירחות, חק ירחות זה אומר שאתה לוקח את ה... אתה בעצם מגלף בעץ את הצורה של האלף. לא את המסביב, אלא את הירך, את הירחיים של האותיות. אתה מגלף, למשל, אתה רוצה לכתוב את האות A, אז אתה מגלף ככה גג למעלה, מגלף, מוציא, ואז מוציא. ואז יוצא שעשית מעשה, ואז שם יש לך כתב שוקע בעצם, ושם עשית מעשה באות עצמה, לא במסביב, זה לא תעשה ולא מן העשוי, זה לא חוטף בגדיש לעשות עסוקה, זה ממש מעשה בגוף האות, וזה נקרא כתיבה טובה לגבי גט. וככה נפסק להלכה בשולחן ערוך, בסימן קוף קפה, סעיף ד', מקור מספר 6, אני מקווה שזה... רואים. רואים, יפה. אז אומר השולחן ערוך, חקק גט על הלוח, או על האבן, או על טס של מתכת, אז תלוי. אם חפר ירחי האותיות, קשר, חק ירחות, קשר. וכן אם חקק ירחי האותיות מאחורי הטס, עד שבלטו בפני הטס, לא משנה אם הוא עשה את זה מהצד הקדמי והוא חקק פנימה, או שהוא עשה את זה מהצד האחורי והוא חקק החוצה, זה נקרא, העיקר שהוא עשה מעשה בירחי האותיות, זה קשר. אבל, אם חפר תוך האות עד שיראו הירחות גבוהות מכאן ומכאן, או שיקל פני הטס כחותם עד שנמצאו האותיות בולטות כדרך שעושים... אומר רבי שמואל במקום מספר 7, אף על גב די לעניין שבת, אב וכתב אפילו עם חק תוכות, מי שבשבת יעשה חק תוכות, האם הוא יהיה חייב משום כותב? כן, זה קיימלן, אם נטל גובו של חטא ונשאר שני זין, חייב, כן, אומרת הגמרא, אם היה חטא והוא הוריד, הוא הוריד את ה... את הדיו המחבר, את הדיו המחבר בין שני זין, והוא בעצם הפך את זה מחטא לשני זין, אז הוא חייב, למרות שהוא לא עשה מעשה באות עצמה, זאת אומרת, יכול להיות שהחטא כבר היה כתובה מערב שבת, והוא בא ועכשיו בשבת כותב שתי אותיות על ידי כך שהוא בעצם עושה חק תוכות חייו. אומר רבי שמואל, שאני שבת,
דאלפינן ממשכן, דעה וכתב, אפילו רשימה מה שהיו רושמים על הקרשים, אבל באלמה לא. אומר לך בית שמואל, שבת זה שונה. הרי מאיפה לומדים כתיבה בשבת? מהמשכן. ואיפה היה כותב במשכן? כאשר היו רושמים על הקרשים, לדעת לזווגם זה לזה בעת פניית המשכן. אז היו עושים אפילו רשימה. לכן כל סימן שיש לו משמעות, הוא נקרא כותב, זה לא משנה חק תוכות, חק ירחות. אבל לגבי גט, ששם צריך וכתב, אז הכתיבה צריכה להיות מעשה בגוף האות, ולא במסביב, אלא בגוף האות עצמה. אז מה אנחנו רואים משתי הדוגמאות הללו שהבאתי לכם כאן בשיעור? שלפעמים שבת זה סיבה לחומרה, ולפעמים שבת זה סיבה לכולה. כאשר דיברנו על חג תוכות וחג ירחות, אנחנו אומרים שבשבת זה סיבה לחומרה. שלא משנה אם זה חג תוכות או חג ירחות, הוא יהיה חייב, כי הכתב לגבי שבת למדים מהמשכן, זה אפילו רשימה. וכאשר דיברנו על כתיבה ביד שמאל, שם אנחנו באים ואומרים שהשבת זה סיבה לכולה, כי כתוב מלאכת מחשבת. ובגט, זה נחשב גט, ואילו חג תוכות בגט לא נחשב כתב, ובשבת כן נחשב כתב. אז אנחנו רואים שאנחנו ממש צריכים ללכת לכל מקצוע, ולהסתכל במשקפיים ובגדרים הנכונים לאותו מקצוע, ולא תמיד להשליך מכתיבה לגבי גט, שככה זה נקרא גם כתיבה לגבי שבת, לגבי ספר תורה צילום ומזוזות. לא תמיד הדברים תואמים אחד לשני, ואגב, קשר, כן? קשר של שבת. האם צריך קשר של קיימה? חקרו האחרונים. מי שקושר קשר שהוא לא של קיימה, האם הפשט הוא שזה קשר, אבל זה לא של קיימה? או שהפשט הוא שזה לא קשר בכלל? נפקא מינה לגבי קשר של תפילין, שאתה קושר אותו רק ליום אחד. בקיצור, יש את החקירות האלה בכמה וכמה. בדבר נוסף, שהוא קשור גם כן למה שראינו פה לגבי השיעור הזה, שכתב שביד שמאל זה נקרא כתב, רק זה לא מלאכת מחשבת. כבר סיפרתי בעבר את הסיפור הזה, אני חושב אפילו יותר מפעם אחת, אבל אני רק רוצה לספר אותו שוב בשביל לחדד את הנקודה שאמרנו בחלקת מחוקק, בתחילת השיעור. יש סיפור מעניין שהרב פרוכטר כותב אותו באחד מהספרים אמרי פי. הוא מביא שם סיפור על בחור ישיבה שלמד באחת הישיבות בארצות הברית, ובאמת כרם ביום בהיר נודע לו שהסבתא שלו מצד האמא היא גויה. כי היא התגיירה בגיור רפורמי, והאימא של האימא של אותו בחור ישיבה היא בעצם גויה, ממילא הבחור הוא גם כן גוי. אז הבחור נבעל מאוד, והוא אמר, הלך לגויין רבי יעקב קמינצקי זצ"ל. והוא סיפר לו את כל הסיפור. אז רבי יעקב קמינצקי אמר לו, תשמע, תחשוב שבועיים, אם אתה בכלל רוצה להיות יהודי ולהתגייר, אם תגיד שאתה רוצה להתגייר, אז אנחנו נגייר אותך, אתה אישי ובוחר, כן? לא צריך להודיע לך מקצת מצוות קלות וחמורות, אתה משלנו. אבל תחשוב על זה, כן? עד עכשיו חשבת שאתה מחויב ב-613 מצוות, ועכשיו מתברר שאתה מחויב רק ב-7, אולי אתה מעדיף להיות לא מחויב. אבל בינתיים, אמר לו רבי יעקב קמינצקי, בשבתות, עד שאתה מחליט, מכיוון שהתברר שאתה לא יהודי, אז כל שבת, אתה רגיל לשמור שבת. וגוי ששבת, אומרת הגמרא בסנהדרין, נפסק להלכה ברמב"ם בהלכות מלכים, גוי ששבת חייב מיתה. אז בינתיים, בכל שבת עד ההחלטה, תדליק גפרור. שלא תהיה בגדר גוי ששבת חייב מיתה. אז זה היה המייסה, וככה היה הפסק של רבי יעקב קמינצקי. ההמשך של הסיפור מפתיע מאוד. אותו בחור ישיבה,
ההמשך של הסיפור הוא עוד יותר מפתיע. למה? שאחרי שרבי יעקב קמינצקי פסק את הפסק הזה, אז הפסק הזה התפרסם בכל הישיבה, וכמה שנים אחר כך הגיע גוי אל אחד מן האברכים ששהו באותה תקופה בישיבה, והוא ביקש ממנו לעזור לו לעבור הליכי גיור, כי הוא כבר זמן רב מתעניין ביהדות. אז אותו אברך נזכר בפסק ההלכה שהוא שמע בזמנו מרבי יעקב קמינצקי, אז הוא חזר עליו לפני אותו גוי, והוא אמר לאותו גוי, תשמע, אתה רוצה להתגייר בסדר? אני רואה שאתה כבר ממש חווה כל שבת כמו יהודי, אבל תדע לך שעד שתשלים את תהליך הגיור, שים לב להדליק גפרור בכל שבת, כדי שלא תהיה בגדר גוי ששבת חייב מיתה. הגוי שמע את הפסק הזה, ואז הגוי שאל את האברך שאלה כזאת. שימו לב, זה מפתיע מאוד. אמר לו האברך, מה, להדליק סתם גפרור? בלי להשתמש בגפרור? הרי בעצם זה נקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. ואם זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, אז זה לא נקרא שאני מחלל שבת. אז אני לא יכול רק להדליק גפרור ולחבור. אני צריך לבשל משהו, להדליק אור. סתם להדליק גפרור בלי להשתמש בו, זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, ואני עדיין יהיה בגדר גוי ששבת. מה אתם אומרים על הקושייה הזאת של הגוי הזה? כשהאברך שמע את הקושייה הזאת מהגוי, אז הוא הלך לראש ישיבת תורה ודת, שזה כבר היה הגוי נרף פעם, יצל, והוא הקשה את הקושייה הזאת על הפסק של רבי יעקב קמינצקי. אז הרב פעם ענה לו ואמר לו, תשמע, הרי הרמב״ם אומר, יש מחלוקת תנאים, רב שמעון ורב יהודה, עם גוי עם מלאכה שאינה צריכה לגופה, חייב או פטור? אנחנו פוסקים שמלאכה שאינה צריכה לגופה, פטור. אבל הרמב״ם פוסק שמלאכה שאינה צריכה לגופה, חייב. אז אמר הרב פעם, תגיד לאותו גוי שהוא יכול לסמוך על הרמב״ם, שמלאכה שאינה צריכה לגופה חייב והכל בסדר. זאת אומרת, שמע, אתה לסמוך על הרמב״ם. כן, מה, אתה לא יכול לסמוך על הרמב״ם? אנחנו בשלנו, יש לנו מלוכה, אבל אתה, בשביל שלא יהיה גוי ששבת, הוא יכול לסמוך על הרמב״ם והכל בסדר. ככה היה תירוץ של הרב פעם. אבל בספר, באחד הספרים לבעל מלוא הרועים, הוא אומר משהו אחר, וזה מה שמקשר לשיעור שלנו. הוא אומר ככה, מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה לא הפשט, מי שחופר בור והוא לא צריך את הבור. כן, זה אחת הדוגמאות הקלאסיות למלאכה שאינה צריכה לגופה. חופר בור ואינו צריך אלא להפרה. מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה לא הפשט שזה לא מלוכה. זה מלוכה, אתה חופר בור. אלא מה, מכיוון שבשבת יש דין של מלאכת מחשבת, אז מי שעושה מלאכה שאינה צריכה לגופה, שזה לא לשם המטרה שהייתה במשכן, אז הוא פטור עליה. אז זה פטור מקומי לדיני שבת, אבל זה לא אומר שמלאכה שאינה צריכה לגופה זה לא מלאכה. זה לא מלאכת מחשבת, אבל מלאכה זה מלאכה. ממילא אמר בספר לבעל מלוא הרועים, הוא אמר באופן כללי, בלי קשר לסיפור הזה של הגויות, כן? אבל הוא אומר, אבל לפי זה אפשר לבוא ולומר, גוי לא מצפים ממנו, אנחנו לא מצפים ממנו לחלל שבת לפי כל הגדורים של מלאכת מחשבת, שלא יעשה בשינוי, ושזה צריכה לגופה, אנחנו לא מצפים ממנו את כל הדברים האלה. גוי, אנחנו רק רוצים שהוא לא יהיה בגדר שבת. ומי שעושה מלאכה, הוא לא בגדר שבת. הוא צריך להיות גוי. הוא צריך לא לשבות ממלאכת מחשבת. מי אמר דבר כזה? הוא צריך לא לשבות ממלאכה. אז אם הוא מדליק גפרור, הוא מבעיר אש, הוא עושה מלאכה. איי, זה לא מלאכת מחשבת. מה אכפת לך? העיקר שהוא לא יהיה בגדר גוי ששבת, שלא ישבות ממלאכה באופן כללי. לפי זה יוצא שגוי שכותב בשבת ביד שמאל, הוא לא גוי ששבת, בגלל שהוא עושה מלוכה.
רק זה לא מלאכת מחשבת. אם כתיבה ביד שמאל לא הייתה נקראת כתב לכל דיני התורה, לכל מקצועות התורה, גם לגבי גט, גם לגבי עניינים נוספים, אז גוי שכותב בשבת ביד שמאל, זה לא נקרא שהוא עושה מלאכה. זה לא כתב. אם זה לא כתב, זה לא מלאכה. אבל אחרי שהגענו למסקנה שכתיבת גט ביד שמאל היא קשרה בדיעבד, זאת אומרת ביד שמאל זה מלוך, רק זה לא מלאכת מחשבת, אז גוי שכותב בשבת ביד שמאל הוא עושה כל מלאכה ושינוי, זה נקרא שהוא עושה מלוך. גוי שמדליק גפרור לא על מנת להשתמש, אם הוא היה יהודי, היינו אומרים, זה מלוך, יש שנצריך לגופי. אבל עכשיו כל מה שמצפים ממך זה לעשות מלאכה בשבת. אם הוא הדליק גפרור, הוא עשה מלאכה בשבת. ואולי זה תירוץ נוסף על הפסק של רבי יעקב קמנצקי, שנאמר באותו זמן לאותו בחור שגילה שהוא צריך לעבור גיור, בגלל שהתגלה שהאימא של האימא היא בעצם גויה. טוב, מוריי ורבותיי, ישר כוח על ההשתתפות. תודה רבה. עוד פעם נאמר שהשיעור היה לעילוי נשמת שמואל בן ברוך וחנה מרים בת אברהם. תהיה לכולנו שבת שלום ומבורכת, שנתבשר בשורות טובות, שתהיה לכולנו בריאות איתנה. אנחנו שומעים בחדשות ששיא הנדבקים הולך ועולה מיום ליום. אז המגפה כאן חיה וקיימת, אז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימנע מגפה מנחלתנו, שתהיה כולנו בריאות ושבת שלום, ישר כוח על ההשתתפות ולילה טוב. כל כך, לא נשכח לגיד.